אך ביום האחרון אכל תפוח ונפל לשינה עמוקה. לבלובית אמרה בעין קורצת, ננסה שוב. הפעם אסור לך לשתות יין במשך שנה. האביר כמעט הצליח, אבל כשהיה צמא מאוד, שתה ממעיין קסום ושוב נפל לשינה. כשהתעורר, מצא מטפחת סגולה עם רמז, חפש אותי בהר הזהב ובמבצר המרגליות. האביר יצא למסע חדש. ביער פגש ענק, גבוה כמו 3 בתים. מה אתה מחפש? שאל הענק. הר זהב ומבצר מרגליות, שם לבלובית נמצאת. אין דבר כזה. לך לאחי, שממונה על העופות, תשאל אותו. ענה לו האביר, בוודאי שיש דבר כזה. הגיע להר גבוה, שם עמד ענק בגלימה כחולה. הר זהב, מבצר מרגליות, שם נמצאת לבלובית. אמר האביר, אין דבר כזה. אבל בגלל שאתה עקשן, לך לאחי השלישי, הוא ממונה על הרוחות, אולי הוא יעזור לך. ענה לו האביר, בוודאי שיש, בוודאי. לבסוף הגיע לחוף הים. הוא ראה ענק שלישי יושב על ענן צף. הר זהב ומבצר מרגליות, את לבלובית אני מבקש. אין דבר כזה, צעק הענק.